לאתיופיה יש קשרים עמוקים עם הדת היהודית. הנוצרים שחיים באתיופיה מאמינים שהם הצאצאים של בני ישראל הקדומים. בני קהילת ביתא ישראל הם יהודים שחיו כבר בזמנים עתיקים באתיופיה, וסרבו בכל הדורות להיכנע ללחצים שהופעלו עליהם להתנצר. מעניין לציין שקהילת ביתא ישראל חיה במנותק מקהילות יהודיות אחרות ברחבי העולם, והיא לא הושפעה מהאירועים שקרו לעם היהודי לאחר חורבן בית שני. משום כך היא לא נחשפה להתפתחויות של המסורת המעוגנת במשנה ובתלמוד, ובאופן הזה השתמרו בה עד היום מנהגים יהודיים נדירים וחשובים מימי בית ראשון. אף על פי שבאתיופיה מעולם לא הוטל ספק ביהדותם של ביתא ישראל, הרי שהממסד היהודי במדינת ישראל לא מיהר להעניק להם הכרה. רק בשנת 1973 פסק הרב הספרדי הראשי לישראל דאז, עובדיה יוסף, כי הם צאצאי שבט דן האבוד. פסיקה שפתחה בפניהם באופן רשמי ומוסרי את שערי מדינת ישראל, ואפשרה את גלי ההגירה בממדים גדולים. יהודיות ויהודים באתיופיה ארגו לציון תמיד ופעלו במשך דורות לעלות לישראל, אך היו שתי עליות מרכזיות מאתיופיה, מבצע משה ומבצע שלמה. במסגרת מבצע משה, שהתקיים בסוף 1984, עלו ארצה ברכבת אווירית כ8,000 מיהודי אתיופיה. המבצע החל בהליכה דרך סודן בתנאים קשים, וכ4,000 איש לא שרדו את תלאות המסע. למרבה הצער, הופסק מבצע משה בעודו באיבו, בעקבות ידיעות עליו שנכתבו בעיתונות הישראלית. הדבר נודע גם לנשיא סודן, שחשש מתגובת העולם הערבי לאור חשיפת המבצע והקשר של סודן לישראל, ומשום כך הופסקה העלייה, וכ15,000 יהודים ויהודיות נותרו במחנות, מחנות מעבר, והמתינו במשך שנים, כשהם חיים בתנאים קשים, לעלייה לישראל. בשנים הבאות פעלו יהודים ויהודיות יוצאי אתיופיה להמשך העלייה לישראל. בשנת 1991 נוצרה ההזדמנות לזרז את ההגירה לישראל בסדרי גודל משמעותיים. משטרו הקומוניסטי של השליט מנגיסטו עמד אז בפני קריסה, והדחתו הקרובה עוררה חשש לגורלם של אלפי היהודים שהמתינו שם לעלייה. ממשלת ישראל פתחה במשא ומתן כדי להוציא את היהודים במהירות מאתיופיה. מבצע שלמה נמשך 34 שעות, ובמהלכו הטיסו 30 מטוסים של חיל האוויר הישראלי וחברת אל על, כ14,300 איש ואישה מיהודי אתיופיה למדינת ישראל. גם כיום מגיעים יהודים ויהודיות מאתיופיה לישראל, וכעת מונה קהילת ביתא ישראל בארץ כ145,000 אנשים. יש הרבה אומניות יוצאות אתיופיה שפועלות בשנים האחרונות בשדה האומנות בישראל. הן בוגרות של אקדמיות לאמנות כמו בצלאל, מנשר, סמינר הקיבוצים, שנקר, והן מתמודדות עם הגדרת זהות משולשת, מגדרית, דתית ואתנית. באומנות שלהן הן מתייחסות לנושא של הזהות המורכבת, המעובדת שלהן. נירית תקלה ציירה בשנת 2016 ציור ושמו מקווה. בציור אנחנו רואים קבוצה של נשים כהות אור עומדות על רצפה חשופה בבגדיהן התחתונים, בתנוחה מכונסת, מבוישת, כשהן מנסות לכסות בעזרת ידיהן את עבריהן האינטימיים. ההשראה ליצירה, מספרת תקלה, הגיעה אליה מסיפור ששמעה. וכך היא אמרה: זהו סיפור ששמעתי מאישה שהגיעה במבצע משה בשנת 1984 ואולצה יחד עם חברותיה להתגייר על ידי הרבנות בישראל, אף על פי שכל חייהן הן חיו כיהודיות באתיופיה והקפידו על קיום מצוות. כחלק מתהליך הגיור הן נדרשו לטבול במקווה, לבושות בגלימה לבנה. כשעלו מהמים הגלימה נצמדה להן לגוף ונעשתה שקופה, וכל זאת מול עיניהם הלטושות של קבוצת רבנים אורתודוקסים. הבושה וההשפלה שחשו אנשים באירוע הזה מלוות אותן עד היום. העבודה של תקלה אם כך עוסקת ביחס של הרבנות בישראל אל העולות והעולים מאתיופיה. כשהגיעו לישראל, הרבנים דרשו מהם לעבור טבילה במקווה כדי להכשיר אותם ליהדות, אף על פי שמבחינת בני קהילת ביתא ישראל הם שמרו על מצוות היהדות באדיקות בהיותם באתיופיה. הם הקפידו מאוד על שמירת
כל מצוות התורה שאותה קיבלו ושעליה שמרו כלשונה ונמנעו מהתבוללות. משום כך, אקט הטבילה היה מבחינתם קשה ומשפיל. היחס הזה מצד הרבנות כלפיהם נתפס כפוגעני ומעליב, משום שהממסד בישראל פקפק ביהדותם. לפגיעה הזאת יש היבטים מגדריים שמשתנים בין גברים לנשים. ההיבט המגדרי שנוגע לנשים קשור לעובדה שאלה שמשקיפים ובוחנים את תקינות התהליך, תהליך הטבילה והגיור, הם רק גברים. נשים פסולות לתפקיד הזה. כמו שזיהתה חוקרת התרבות אפרת ירדאי, כך נאלצות נשים רבות להיות חשופות למבט גברי שפולש על צניעותן, והן חשות בגלל זה פגיעה קשה. האנתרופולוג יהודה גודמן מרחיב בנושא ומציין שהגיור בישראל איננו תהליך דתי גרדה, אלא גם כלי מרכזי עבור המדינה, המוסדות שלה, עבור באי כוחה. הם אלה שמעניקים בפועל את תו הזיהוי הדתי הראוי. חשוב לזכור שסוכני הגיור של המדינה לא פועלים רק בספרת האמונה והקהילה הדתית, אלא גם בשליחות ובחסות המדינה שהיא אתנו-לאומית באופייה. הגיור הכפוי שחוו בני ובנות קהילת ביתא ישראל משליך אפוא על תחושת השייכות והאזרחות שלהם. אם לא מקבלים את היהדות שלהם ודורשים מהם לעבור גיור, הרי שהם יחושו שהם אינם מתקבלים כשווים בין שווים במדינה, ושהם לא מהווים חלק מהעם היהודי. נחזור לציור של תקלה. כפי שציינתי, היא ציירה אותו בעקבות הסיפור שהיא שמעה על נשים שאולצו לעבור טבילה, כשרק כותונת לבנה ושקופה לאורן, וזאת תחת עיניהם הבוחנות של גברים רבנים אורתודוקסים. שימו לב, הציור הזה צויר בשנת 2016, בעוד המקרה שמתואר בציור התרחש ב-1984, כמעט 35 שנים לפני כן. אמצעי המבע של תקלה מצליחים לבטא את הבושה והעלבון שחשו האנשים האלה, כאילו האירוע קורה לפנינו היום. באופן הזה הציור מדגיש את העובדה שהאירוע שהן אולצו לעבור לא קרה בעבר הרחוק והסתיים לו, אלא נותר כטראומה מגדרית מהדהדת שממשיכה ומשפיעה על נשים אתיופיות בישראל גם היום. הסוציולוגית ליסה אנטבי ימיני, שחוקרת את הנושא הזה, מסכימה שזה לא נחלת העבר, אלא שזה עניין שממשיך להתרחש גם בימינו, בישראל של המאה ה-21. הרבנות במדינה עדיין ממשיכה לדרוש מנשים צעירות לעבור הליך ברור יהדות, ולעיתים כופה עליהן טבילה לחומרה לפני נישואיהן.